גם זו דרך לחלק אסיסט. ישראל אלמלך עולה לסל, וכל מי שאמר שספנסר דנקלי מאכזב מוזמן לאכול את הכובע. ספנסר דנקלי על הראש של מרטין ובנקס. אנחנו עוד נחזור אליו. וחזרנו לספנסר דנקלי, למהלך היפה של השבוע. גודס לדנקלי, איזה יופי. דנקלי לא בחמישייה במכבי תל אביב, אצלנו בחמישייה פותחת אפילו פעמיים.